הוא יזם פגישה איתי, ואני הבאתי כמה חברים שלי. אמרנו לנתניהו, צריך לשנות את הכל, וצריך להקים במדינת ישראל, כמו שאפשר לקרוא לזה, רשות נוספת. יש הרשות השופטת, יש הרשות המבצעת, ויש הרשות המחוקקת. לפחות עוד רשות אחת, הרשות האסטרטגית. הדבר העיקרי בכלל שצריך לשנות, זה את התרבות שלנו. מתרבות אינדיבידואליסטית של נהנתנות וצרכנות לתרבות מלחמתית. שהמטרה של הקולקטיב, למענה אתה מוכן להסתכן. קודם כל יצחק בריק הוכיח את עצמו. הוא מדבר 5 שנים בערך מה שיקרה, וזה קרה. קרה מה שהוא דיבר, זאת אומרת, בריק הוכיח את עצמו. אני חושב שהיום בריק הוא המתאים ביותר. מה שקרה בשבעה לחודש, בהחלט, בדגם היפני היו כמה מתאבדים, ואני לא הייתי יושב שבעה עליהם אם היו מתאבדים. הערוץ שלי, יש בו מינויים 22,000. ה-22,000 ברובם, זה לא האלה שעוקבים אחרי קיריל זאת, איך קוראים לה? נועה קיריל. נועה קיריל. אלא הערוץ שלי, רוב האנשים זה אנשי ביטחון או מתעניינים בביטחון. אז אני מניח לגבי הערוץ שלי, ואני מניח שגם אלה שישמעו בערוץ שלך, שאתה נותן לזה מבחינה גרפית, הערוץ שלך הוא הכי טוב. מה זאת אומרת? לדעתי, הצד הגרפי הוא מצוין. וגם כמובן הרעיונות... הגרפיקה. הגרפיקה, רואים את ה... כשרואים את זה, נגיד, ביוטיוב, זה ממש מושך להסתכל. תודה רבה. כן, אז אני מניח שבערוץ שלי זה משפיע, איך אני יודע שמשפיע? אני רואה שפונים אליי, מבקשים, מתייעצים, הרבה יותר קונים ספרים מה שקנו פעם, שזה כמובן מסייע לי לשרוד, כי צריך גם ללכת למכולת, נכון? ולי אין פנסיה, בגלל נגיד הסיכון שלקחתי כדי לעסוק בדברים האלה, אז... טוב. דוקטור אורי מילשטיין. כן. כיף שחזרת. מה שלומך? שלומי מחזיק מעמד. כן? שורד. שורד. שרידות. כן. איך הגבת למתקפת החמאס בשביל לעשירי, לראשונה? בשבילי זה היה מובן מאליו. למה מובן מאליו? תראה, באמת, כל האנשים סביבי ובסביבה, ויש לי ככה סביבה די גדולה, הם כולם נדהמו, והיו אנשים שאמרו לי, תתאלופים ואחרים, שאנחנו נדהמים. אני לא. אני כבר הרבה שנים סבור שזה מה שעלול לקרות. ואני כל הזמן צועק שהמערכת תפקדת גרוע, ואם המערכת תפקדת גרוע, לא רק אני רואה את זה, אלא יש עוד אנשים שרואים לרבות מהאויבים. אז האויבים יכולים לנסות פעם, לנסות פעמיים, ופעם שישית תופסים אותנו. כמו שתפסו אותנו ביום הכיפורים, גם ביום הכיפורים תפסו. וזה כמעט היה אותו דבר. זה היה אותו דבר בעיניך? כן, תראה, מה היה ביום הכיפורים? היה, נקרא לזה, מחדל מודיעיני, זאת אומרת, היו כל הידיעות, אבל הפרשנות, מה שנקרא באגף המודיעין, המחקר לא הבין את העניין. הוא פירש לא נכון, זאת אומרת, ראו את כל הדברים. זה לא היה איזה משהו מטאפיזי. ואחרי זה, ביום הראשון והשני, גם הסורים וגם המצרים עשו לנו בית ספר, ולא רק שלא התגוננו, אלא אלה ששלחו להתגוננות, הרגו אותם. מה ששם קרה, שזה נמשך שבועיים וחצי, או כמעט 3. עכשיו, בשבועיים וחצי הפכנו את הקרה על פיה. אז אפשר לומר שפה אחרי יום הפכנו את הקרה על פיה. אבל כמובן, אתה לא מדבר שם, אתה מדבר על כל הצבא המצרי וכל הצבא הסורי, איזה אני יודע, למעלה מחצי מיליון חיילים. פה אתה מדבר בסך הכל, וגם טנקים ותותחים ומטוסים. ועכשיו בסך הכל קבוצה קטנה יחסית, ואז כאילו הפכנו את הקרה על פיה, אבל למעשה הם ניצחו אותנו. הם השיגו הרבה הרבה יותר מה שהם ציפו, אבל יכלו להשיג יותר. כשאתה מנתח את הסיטואציה, יכלו גם להרוג מאות אלפים. אבל מה שהם השיגו,
זה הרבה מאוד. כמובן שהם גם קיוו שהחיזבאללה יתערב, ולא רק יירה מרחוק, אלא ייכנס. אוקיי, אף פעם התוכניות לא מתגשמות בדיוק, אבל הם בעצם, הרי מה המטרה של, נאמר, של הערבים, ויותר מדויק של הפלסטינים? המטרה שלהם היא להטיש אותנו, כמו שהטישו את הצלבנים לפני 1,000 שנים. והם אומרים את זה ככה, זה לא שאני מפרש את זה. הם באים ואומרים, ליהודים או למדינת ישראל יש טכנולוגיה מתקדמת, ויש ארגון הרבה יותר יעיל מאיתנו, מתקדם מאיתנו, אבל אנחנו נטיש אותם. ובעצם אנחנו מקיימים מאז תחילת הציונות מלחמת התשה. מה הבעיה שלנו? הבעיה שלנו שאנחנו לא מבינים את זה. כשאני אומר אנחנו, אני מתכוון המנהיגים, לפני הקמת המדינה ואחרי הקמת המדינה. קודם כל, הבעיה העיקרית היא שבן גוריון לא הבין את זה. עכשיו, בן גוריון היה אדם אינטליגנטי מאוד, אני אפילו ריינתי אותו על הנושאים האלה. אבל ריינתי אותו בשלב שאני בעצמי עוד לא הייתי כל כך, לא פיתחתי את כל התובנות שיש לי היום. אנחנו מדברים 1970, 1970, זאת אומרת לפני למעלה מ-50 שנה, 55 שנים, 54 שנים. אז בן גוריון הוא בעצם האיש שבמידה רבה עיצב את המבנה ואת התשתית של מדינת ישראל. והוא נחשב לאב המייסד, וכמובן מעריצים אותו וכיוצא באלה, אבל כל העניין הזה של ההרצה, יש לזה משמעות מן הבחינה של הנכונות לפעול הרבה. אין לזה משמעות מבחינת היכולת להבין את המציאות. זאת אומרת, אם אתה מעריץ משהו כמו שהיום את ביבי, ודאי, הרבה מעריצים אותו, אם אולי הוא מעריצים אותו לראש ממשלה, גם את בן גוריון העריצו. אבל זה שהריצו אותו, זה לא אומר שהריצו אותו בגלל שהוא תפקד טוב או תפקד רע. אותו דבר לגבי ביבי, אותו דבר לגבי כל ראש ממשלה, נכון. לגבי אריק שרון. אני יכול ברשותך, כן. להחזיר אותנו לנקודה שעזבנו, שאני רוצה שנתעכב עליה. קדימה. אמרת בעצם את העניין של ההשוואה למלחמת יום הכיפורים. אני חושב שמעבר למדינות, שזה שונה, נחמנו מול מדינות ועכשיו זה מול ארגון קבוצה קטנה, יש גם את הקטע של הכוונה. האם זו אותה כוונה? היה פה את מה שאתה מתאר, שזה בעצם ניסיון התשה, או שזה בעצם מלחמת דת? תראה, העניין של מלחמת דת, זה מאז ראשית הציונות, המוסלמים לא רוצים לקבל שפה תקום מדינה לא מוסלמית. אז זה קיים, זה קיים. אבל כשזה קיים, זה יכול להיות קיים לעתיד, מה שנקרא מסעת נפש. זה לא אומר שזה מגיע לאסטרטגיה, זאת אומרת לתוכנית ממשית. התוכנית הממשית של המצרים, ניקח את מלחמת יום הכיפורים. התוכנית של המצרים ביום הכיפורים היה להפתיע אותנו, להקות אותנו, לא לכבוש את ישראל, כמובן הם לא היו מתנגדים לזה, אבל הם העריכו שהם לא מסוגלים, לא לכבוש את סיני, העריכו שלא מסוגלים, אבל לתת לנו מכה, שזה יוריד לנו את המוטיבציה להילחם בהם, את המוטיבציה להחזיק את סיני, והם בשביל זה ייתנו לנו נייר שעליו כתוב חוזה איזשהו, אפילו הם לא מתכוונים לשלום איזשהו, כי אמרו, אי אפשר שלום לפני פתרון בעיה הפלסטינית. אבל נגיד, אי מלחמה או שגרירויות, זה עדיין לא שלום, זה מבחינתם הפסקת אש. אני רק רוצה להזכיר לך, שמבחינת מוחמד אין שלום, השלום הוא רק בין מוסלמים. בדיוק. יש הפסקת אש, יש הודנה, והפסקת אש, נגיד אם אתה מדבר עם העולם המערבי, נגיד עם אירופה, אז אחרי שהם באמת הגיעו ליד אוסטריה וכו', יש ביניהם עם העולם המערבי הפסקת אש, של 1,000 שנים, אבל כמו שלא מעט אנשים שחוקרים את העניין אומרים, הם עכשיו בתהליך של כיבוש אירופה על ידי הגירה. נו תשמע, ואיך הגרמנים הגיעו לאירופה, גם היגרו נניח מאסיה, זאת אומרת כל ההיסטוריה, איך אנחנו הגענו לארץ כנען, זאת אומרת אנחנו אבי אבינו, אברהם אבינו,
היגרנו, ואותו דבר גם ממצרים, אנחנו יצאנו ממצרים, לא היינו פה, באנו, השתלטנו, זה לכאורה לא היה שייך לנו, אמנם הבטיחו לנו, אבל כשהבטיחו היינו מעטים. כל זה אתה למעשה אומר כטענה לזה שיש מקום לדעת. הם רצו להראות לנו שכדאי לנו יותר לעשות, לתת מה שהם רוצים. מה הם רוצים? הם רוצים, נגיד, להוריד לנו את האמונה בעצמנו, לפגוע בכוח שחשבנו שיש לנו, ואז ראינו שיש לנו פחות כוח, ואז ניתן להם מה שהם רוצים. עכשיו, ועכשיו, בין היתר, מלחמת יום הכיפורים, חוץ מזה התישה את החברה הישראלית. זאת אומרת, החברה הישראלית, אחרי יום הכיפורים, איבדה את ביטחונה. ואם אתה לוקח את הסכם אוסלו, אז הסכם אוסלו זה סוף האפקט של מלחמת יום הכיפורים. למשל, אם ניקח את מלחמת ששת הימים, ומלחמת ששת הימים, נגיד הסכם אוסלו זה רבין, מי זה רבין? זה מפלגת העבודה מפאי לשעבר. מי שלט בישראל בששת הימים? שלט מפאי. ואחרי ששת הימים, מי הקים את היישובים הראשונים בעמק הירדן וברמת הגולן? מפאי. זה לא הדתיים. היישובים הדתיים העיקריים, ההתנחלות, נקרא לזה של הכיפות הסרוגות, של גוש אמונים, בעיקרה זה אחרי יום הכיפורים. Okay. בעיקרה זה אחרי יום הכיפורים. זאת אומרת, גם מפאי, ושמאלה ממפאי, מפאם, הם היו מתנחלים, הם באו ארצה והתנחלו, הם התנחלו. נכון שקוראים לזה התיישבות, זה לא משנה, ואלה שהיום המתנחלים, גם הם יש להם התיישבות. מכבסת מילים. כן, אין, זה אותו דבר. הם באו והתנחלו, וכמובן שהערבים לא היו מרוצים מזה שהתנחלו. אז גם בשנות ה-30 הם ניסו לפרק את זה ולמנוע את זה, ולא הצליחו. בעיקר בגלל הבריטים, אבל גם אנחנו עשינו את שלנו, והם כאמור בשלב מסוים הגיעו למסקנה שאנחנו לא נחזיק מעמד, שהשעון שלהם והשעון שלנו הוא שעון שונה. אנחנו לא מוכנים למשוך הרבה זמן, נקרא לזה תרבות של מלחמה. וזאת טעות גדולה, זאת הטעות הכי גדולה של בן גוריון. בן גוריון וחבריו, ולזה יש לי עדות משפחתית, אמנם לא אישית, אבל מתוך מסורת המשפחה, זה רחל המשוררת, שהיא הייתה מהמובילים של האידיאולוגיה הזאת בשירים שלה, שהשפיעו הרבה מאוד, הרבה יותר מה שמשפיעים שירים היום, שירים היום אולי בכלל לא משפיעים, אולי פזמונים ויותר הגוף של הזמרת, אבל בשעתו הייתה לזה השפעה גדולה. והרעיון היה שאנחנו נעשה חברה חדשה ואדם חדש, ואז הערבים רק ישמחו, כי אנחנו מביאים להם את התרבות, ואנחנו כן. מביאים להם את הטכנולוגיה, ואת האינטליגנציה, ואז יחייהם יהיו הרבה יותר טובים. אבל על זה אמר ז'בוטינסקי, כל זה לא מעניין אותם. מה שמעניין אותם שהם יושבים פה, והם לא רוצים שאחרים ישלטו, הם מוכנים שתגורו פה, גם גרו פה יהודים, גרו פה יהודים עוד לפני הציונות, כן. אבל גרו, אפשר להגיד, אזרחות מדרגה שנייה, מדי פעם פגעו בנו, אבל המשיכו לגור פה, ופתאום אנחנו משתלטים, ואז מוכרחה להיות מלחמה, ובשביל שאנחנו נקים מדינה במלחמה, צריך צבא חזק מאוד, מקצועי מאוד, וצריך תרבות שתתמוך בו, ותרבות שתיתן לו. תשמע היום, אתה פותח את הרדיו, כולם מייללים. אלה מהצפון מייללים, מה יהיה עם העסקים, מה יהיה עם החינוך של הילדים, אנחנו נמצאים בבתי מלון וכו' וכו'. אלה הם יללות של תרבות של מערבית, זה תרבות נהנתנית, צרכנית, איך שאתה רוצה, שרוב בני אדם בעצם מעוניינים שזה יהיה, גם אתה וגם אני, אבל המציאות היא מציאות של מלחמה, ואת זה בן גוריון לא הבין, ולכן מה שהוא עשה זה הוא בנה מיליציה, וכל הצבא הזה שיש לנו
מאז שהקימו את ארגון ההגנה ב-1920, זה בעצם מיליציה. מה זה מיליציה? זה צבא פוליטי, זה צבא של השלטון או של הקבוצה המסוימת השלטת, והם אלה שמחליטים. אתה יכול להגיד שגם החמאס הוא מיליציה, אבל החמאס באמת לא צבא מי יודע מה, אבל הוא תפס אותנו, אפשר להגיד, לא עם התחתונים למטה, אלא תוך כדי יחסי מין באותו זמן. כן. אולי מישהו גם באילת, הרי כולם, כל המנהיגים, כן. כל המפקדים נסו לאילת, חלק מהם באותו לילה בטח נסו לאילת בשביל ליהנות מהחיים. לפני שניכנס במנהיגים, שאני עוד רוצה שנעשה את זה מאוד, אבל לפני זה אני רוצה, משהו שאמרת, אני רוצה להתייחס אליו, זה ש... הצורת הסתכלות הזאת של בן גוריון נשמעת לי דומה גם לקונספציה ולהסתכלות של הקיבוצים למעשה מסביב לעוטף שחטפו את התקפת החמאס, הם בעצם היו הרבה מהם תומכי שלום ותומכי שיח איתם, זאת אומרת שהם רוצים לייצר את אותו ישראלי בן גוריוני אולי שיכול לתקשר עם הסביבה הזאת והם טועים. תראה, עניין בן גוריון אפשר להגיד, תפיסתו הביטחונית, הקדשתי לזה ספר שלם, בן גוריון, פוליטיקה ואסטרטגיה, בן גוריון עד סוף מלחמת העצמאות, את התפיסה שלו שמשפיעה עד היום. כן. המדהים לגבי בן גוריון, שהוא היה המנהיג היחיד, או ראש הממשלה השווה היחיד מאז הקמת המדינה. ומה היה היתרון הגדול של בן גוריון בנושא שאנחנו מדברים עליו? שהוא הבין שהוא טעה. החבר'ה האחרים לא יודעים את מה שאמר סוקרטס, שראשית הידיעה זה לדעת שאתה לא יודע. כן. זה לב המדע בכלל. עכשיו, בן גוריון הבין בשלב מסוים שז'בוטינסקי צדק. כיוון שהוא היה פוליטיקאי, הוא לא היה מוכן בפומבי להודות בזה. ז'בוטינסקי צדק, אתה מתכוון לקיר הברזל. תראה, ז'בוטינסקי התחיל, קיר הברזל זה 1923, אבל כבר ב-1901, כשהוא היה בן 21, הוא יזם חינוך אסטרטגי, לא טקטי לרוץ על הגבעות ברוסיה, חינוך אסטרטגי לקבוצות הגנה עצמית נגד פוגרומים בכל רוסיה, שכשנגיע לארץ ישראל, אז שיהיה לנו מפקדים. תשמע, זה דבר מדהים. מה שצריך לומר, אבל בכל זאת, אתה מדבר עם חוקר של העניין, ועל זה אני פרסמתי ספר שלם, שנקרא גלגל המנוף של ההיסטוריה, זה התגבשות הציונות האסטרטגית של ז'בוטינסקי. היה יהודי מטורקיה דווקא, במילים אחרות לא אשכנזי. כן. היה יהודי מטורקיה, שהוא היה יתום, ואז שלחו אותו לצרפת ללמוד, מרקו ברוך. ומרקו ברוך הבין כבר בשנות ה-80, שהבעיה במלחמה עד היום 99% מהישראלים לא מבינים. לא שצריך חיילים טובים, בסדר. זה שיש בעזה חיילים גיבורים, אתה חושב מי יודע מה, כל אחד מאיר הרציון, הרי זה מצחיק העניין. אני חושב למשל בתולדות מדינת ישראל, או בתולדות העם היהודי, כמה באמת גיבורים היו. אז אני נגיד, לא רוצה לחזור אחורה, נגיד שמשון הגיבור, כן. יהודה המכבי. אתם מדברים, נגיד, תולדות מדינת ישראל. מאיר הרציון, זה גיבור. כמוהו יש עוד 10-20. היום הזנו את המילה הזאת, וכשהזנו את המילה, משמעותה לא הבינו את זה. או שאנחנו נכנסים לתרבות הפוסט-מודרניסטית, שבכלל מה שאמת במציאות לא חשוב. העיקר נשתמש במילים כדי להראות. העניין הוא לא הצד הטקטי. הצד הטקטי שבן אדם הורג בן אדם, היה עוד בתקופת הציד והליקוט. זאת אומרת, זה נמצא אצלנו באבולוציה. מה אין באבולוציה? מה לא נכנס למוח האנושי? איך לנהל מערכת של מאות אלפים נגד מאות אלפים, ואפילו של אלפים נגד אלפים, ואפילו של מאות נגד מאות. כי הקבוצות האלה מהתקופה האבולוציונית שנמשכה מיליוני שנים, היו קבוצות של 50 איש, מתוכם 10 ציידים. שים לב, המניין, כמה זה המניין 10? נשאלת השאלה, למה 10?
בגלל עשרת הציידים. הם היו הגורם שהביא את האוכל ונלחם בחיות, שזאת הייתה אז המלחמה. אנחנו יודעים, אפשר להגיד, שבאופן טבעי, ממקפים בצהל, יש להם מנהיגות טבעית. לא לכולם, רק לעשירית. גם אז היה רק לעשירית. אבל אם אתה מדבר על 100, זאת אומרת, נגיד 30 זה מחלקה, 100 זה פלוגה, כל אלה שהם מפקדים על פלוגה, אין להם את הכישורים הקוגניטיביים לפקד על פלוגה, אלא ליוצאים מן הכלל. עכשיו אתה מדבר על מגדים, ואתה מדבר על מחתים, ואתה מדבר על רמטכלים. בכל תולדות האדם לא היה מנהיג צבאי שמבחינה אסטרטגית, אתה יודע מה, אני אתן לך דוגמה, ג'ינג'יס חאן. אבל ג'ינג'יס חאן... מה, הוא היה אסטרטג לא טוב? כן, אני אמרתי, דוגמה של אחד שגם היה אסטרטג יוצא מן הכל, אוקיי. או מקרו-אסטרטג. עכשיו, ג'ינג'יס חאן לא למד בשום מקום. אצלו זה היה גאוניות. עכשיו, אם אתה נולד ויש לך התודעות הגבוהות, מה שקוראים אלוהים, יש לך משהו שנותן לך את זה, ונולדת עם זה, אז אותו דבר מוזיקה. למשל, קרובת משפחה שלי הייתה גאון, בגיל 3 כבר נתה קונצרטים, אלה גולדשטיין, אולי בני 90 זוכרים אותה, הייתה פה בארץ בהקמת המדינה, נתנה, אחר כך באה ונתנה, אולי אבא שלך, תשאל אותו, אלה גולדשטיין. עכשיו, אבל רוב האנשים לא כאלה, רוב האנשים צריכים ללמוד, אבל מה שהם לומדים, כמו שכבר אמר אפלטון, זה צללים, זה לא האמת. ואמר קאנט שאת האמת שלעצמה אי אפשר להגיע. זאת אומרת, תלמד הכי טוב בעולם, תקבל הכל 100, לא תדע, לא תבין את העניין לעומק של העומק. וזה תולדות המדע ותולדות התרבות. רגע, לכן, כן, רגע, אוקיי. עוד, רק אני אגמור את הנקודה הזאת. לא, זהו, אני רציתי להחזיר לכן, אותך. לכן, כן. כשאתה לוקח למשל את הגאון האחרון שההיסטוריונים שעוסקים בזה נוקבים בו, נפוליון, נפוליון גאון יוצא מן הכלל, בא לרוסיה, אכל אותה, שתה אותה, לא הבין את העניין של השלג, לא הבין את העניין הלוגיסטי, וחזר בבושת פנים, ואחר כך חזר עוד פעם, ואכל אותה בטרפלגר. זאת אומרת, בין היתר, גם ברמה האסטרטגית הגבוהה, נפוליון נכשל. אבל בקרב, נגיד, אתה אומר במלחמה, יש דרג טקטי של לוחם, דרג אופרטיבי שמנהל את המערכה, ודרג אסטרטגי שמנהל את המלחמה. בניהול המלחמה ממש, כשאתה חושב על ההיסטוריה האנושית, ג'ינג'יס חאן אולי היה היחיד שבימי חייו הצליח יוצא מן הכלל. אבל, והוא דווקא לא למד. אבל בוא ניקח את הדוגמה שלנו. המפקד האופרטיבי הטוב ביותר בתולדות צה"ל. כמו שבן גוריון אמר לי לדעתו, לא שהוא מחייב משהו, אבל בן, בשיחה איתו, שאלתי אותו, מי לפי דעתך עד 1970 שבו נפגשתי איתו, היה המפקד הטוב ביותר, כולל מלחמת העצמאות, כולל ששת הימים, כולל מבצע קדש, לא דיין ולא אלון, אריק שרון. עכשיו, אריק שרון לא עבר בצהל שום קורס, לא עבר קורסים, בסדר, אחרי מלחמת העצמאות, משהו שמי רבין, אבל הוא לא עבר קורצינים, והוא לא עבר איזה קורסים אחרים, אבל כך למשל את אהוד ברק, אהוד ברק לא עבר פום, והוא לא עבר מכלל הביטחון לאומי, למד באמריקה, אני יודע, ניתוח מערכות, זאת אומרת, בין היתר, כשאתה הולך לדרגות יותר גבוהות, אז אתה מבין פחות ופחות, ואז, אם אתה מבין פחות ופחות, אז גם דדו והמתכל שלו ביום הכיפורים, וגם הרצי הלוי עם המתכל שלו היום, ועם חליבה בראש, ואז החליבה של אז זה אלי זעירה, לא הבינו את מה שהם לכאורה ידעו, הם ידעו הכל ולא הבינו, וזה צריך לקחת בחשבון דבר טבעי. למשל, באים ואומרים, נפטר אותם.
נו, ואת מי תיקחו במקומם? הרי מי שתיקחו בתחום במקומם יהיה אותו דבר בדיוק. עכשיו, נכון, לא, אני, בדיוק, כל, אתה שונה ממני ואני שונה ממך, אז גם הם, יש כל מיני אנשים, אבל אלה שמועמדים, הרי מי ייקחו נניח, או אלופים אחרים לגבי היום, או תתי אלופים, הרי לא ייקחו אלוף משנה, הוא עוד לא בשל, הוא לא יודע, הוא עדיין בסך הכל מה שהוא עשה פיקד על חטיבה, אבל אם תיקח את כל האלופים ואת כל תתי אלופים, זה פחות או יותר אותו דבר. זה אותה רוח, זה אותה תרבות, זה אותה הכשרה. חוץ מזה שבמדינות המפותחות ההכשרה הגרועה ביותר שיש בכלל היא בצהל. עכשיו תשמע, רק נחזור לבן גוריון. בן גוריון הבין שז'בוטינסקי צדק. ושים לב בפרוץ מלחמת העצמאות, גם ישראל גלילי וגם ראשי קיבוצי השומר הצעיר וגם ראשי קיבוצי הקיבוץ המאוחד היו בטוחים שמדינות ערב לא תתקופנה. מה לתקופנה? מה יש להם לעשות פה? היחיד שהבין את זה, זה בן גוריון דווקא. והפרדוקס הגדול שהתלמיד הגדול של ז'בוטינסקי, הרוויזיוניסט, זה בן גוריון הסוציאליסט. אבל בן גוריון עבר הפיכה, ועבר מסוציאליזם ללאומיות, וכתב ממעמד לעם. זאת אומרת, ממלחמת מעמדות למלחמה נגד העם שלנו. והוא ניסה להקים צבא מקצועי. אני לא אומר שאם היה מצליח זה היה צבא טוב או לא טוב, כי גם כל הנתונים, לא, אני לא נכנס לפרטים ופרטי הפרטים. בפועל לא נתנו לו. לא נתנו לו. עכשיו, אני לא זוכר את כל הפרטים שדיברתי איתך, כשדיברנו בשיחה הראשונה. יכול להיות שאני אחזור על משהו. כן, אני בסדר. נפגשתי עם קבוצה, אני הקמתי פורום של אזרוח תחקירי קרבות והפקת לקחים. של קצינים, של היסטוריונים, של חוקרים, של לוחמים. לא היו הרבה אנשים, אבל היו, סך הכל היו מעורבים בזה, 30-40 איש. באחרי מלחמת לבנון השנייה, שהיה אולמרט, זה שהיה ראש ממשלה, וראש האופוזיציה היה בנימין נתניהו, הידוע לטוב היום או לרע, היה ראש האופוזיציה. הוא יזם פגישה איתי, ואני הבאתי כמה חברים שלי, ואנחנו נפגשנו איתו פעמיים. בוא נניח שאני משקר. ונתניהו יגיד לא היה ולא נברא. אבל גם נפתלי בנט בתור מזכיר שלו, בתקופה ההיא היה שם. אז היה בנט, היה נתניהו והייתה איזה בחורה, אולי שקד, אז אני לא בטוח, היא גם הייתה מזכירה. יכול להיות שגם שקד. זאת אומרת, נפגשנו עם שני ראשי ממשלות, ועם שרת משפטים אחת, אבל זה בספק. ופחות או יותר אמרנו לו, אני ואחרים כמובן, אבל אני הייתי כאילו ראש הקבוצה, שהצהל, אלה שעומדים בראש, אינם מקבלים הכשרה כדי לנהל, לפקד על צבא, וכדי לנהל, להכשיר צבא, לבנות צבא. הרי מה תפקיד הרמטכ"ל? התפקיד הרמטכ"ל הוא לבנות את הצבא לקראת המלחמה הבאה, והוא צריך לחשוב איזה סוג מלחמה תהיה לפי האויבים האפשריים. וכמובן שלא רק לבנות צבא, אלא לאמן אותו, להכשיר אותו. כשאתה בודק את כל את מלחמת יום הכיפורים, או את אפילו ששת הימים, בוודאי את לבנון הראשונה, הצבא לא אומן למלחמה שהייתה. אבל אם תיקח את השבעה באוקטובר, שום דבר, הצבא לא תפקד, לא תפקד טוטלית. אז יש כאלה שאומרים שהייתה בגידה, שרצו בעצם שיהיה ניצחון קטן לחמאס להפיל את ביבי. בוא נעזוב את ההשערה הזאת. כן. בוא נעזוב, אני לא דוחה מכל וכל. אני בכלל לא דוחה כלום. כן. מה שאפשר להוציא מהפה, בעיניי, זה אפשרי. הצלחת להגיד משהו, זה אפשרי. ז'ול ורן אמר, יהיה מטוס, אז יש מטוס. אמר, יהיה צוללת, יש צוללת. אני לא דוחה כלום, אני לא חושב שאין... כשאומרים, למשל, שזה פנטסטי, אני אומר, צריכים יותר דברים פנטסטיים. כן. מה זה פנטסטי? דמיוני. איינשטיין אמר שאחד הבסיסים למדע זה הדמיון. כן. ואת הדמיון אתה הולך אחריו, מתקן פה, מתקן שם. אז הפלא
הגדול של השיבה לחודש, שצהל לא תפקד כמה זמן יש, נוקבים בדרך, 7 שעות, 24 שעות, לא תפקד צהל. זאת אומרת, הצבא הזה שצריך היה, כמו שאומרים היום, להגן עלינו, מה תפקידו של צהל? להגן עלינו. הוא לא עשה כלום, הוא לא עשה כלום. ואתה שואל, איך זה הוא לא שלח חיילים? מתברר אפילו שהיו חיילים שם, אבל לא נכנסו. לא קיבלו פקודה, פחדו, לא ידעו. זאת אומרת, בין היתר, החבר'ה האלה לא לקחו בחשבון שהחמאס יכול ללכת ולעשות התקפה. אם יש לו 30, נעזוב את המנהרות. נניח אין מנהרות, המנהרות זה פרשה נוספת. אבל את הדבר הזה שהם עשו זה דבר הכי פשוט, הכי פרימיטיבי. עברו את הגדר, באו, הרגו, אנסו, חטפו. עכשיו, עניין החטיפה גם. הרי תראה, הנשק הכי גדול של החמאס זה החטופים. קודם כל, מה הם עשו? הדבר היחיד שאתה שומע בטלוויזיה זה את הקרובים של החטופים. הם אלה שמנהלים את המדינה. זאת אומרת, מי שיוצר היום את השיח הישראלי זה קרובי החטופים. וקרובי החטופים כמובן שהם לא אסטרטגיים והם לא אנשי צבא. ברובם, יכול להיות שיש איזה אבא אחד שכן, רובם לא. הם, העניין שלהם הוא עניין אישי, והגישה שלהם היא סובייקטיבית אמוציונלית, אבל את המדינה אתה לא מנהל לפי אינטרסים אישיים, ואתה לא מנהל לפי גישות אמוציונליות, אלא להפך, רציונליות, אתה צריך לשקול ולחשוב, אבל מי מנהל את העניין? הם, וזה בדיוק מה שרצו החמאס. זאת אומרת, מנקודת מבט החמאס, יש להם עניין לא להחזיר את החטופים. אז באים ואומרים, הדבר העיקרי להחזיר את החטופים. האינטרס של החמאס, שהם יגידו צריך להחזיר ובושה בושה וכיוצא באלה, כן. ובצורה כזאת הם משגעים אותנו, הם מפוררים אותנו, הם מתישים אותנו. עכשיו, אני לא יכול לבוא ולהגיד לאיזה אמא או אבא או אחות, תפסיקו, אתם נוהגים שלא כהלכה. כי זה בין היתר, זה מרגיע אותם גם, זה מתפרץ אצלם, זה כמו אחד שבוכה, אני אגיד לו אל תבכה, בוכה, בוכה, צועק, צועק, אחד יש לו הלם קרב, אני יכול להגיד לו שלא יהיה לו הלם קרב, ואפילו לרפול היה הלם קרב, למשל אלמנתו סיפרה שבלילה היה מתעורר תוך שינה וצועק וצובח, שזה אחד, נגיד, כן, אחד כן. הסימפטומים. אתה יודע מה? יכול להיות שלרוב הלוחמים היה הלם קרב. או יש. כן, לא היה ויש, כן, ודאי. אבל מה זה לא אומר שלא מתפקדים? תראה, אני מניח שדיברנו על זה בפגישה הקודמת, זה אני בטוח שלרבין היה הלם קרב, היה ראש ממשלה אפילו. כן, דיברנו על זה. דיברנו, אבל למה רק הוא? למה לא אחרים? למה לא יגאל אלון? אולי אפילו אריק שרון? כן, אז שנייה, אז בוא, אני, כמה דברים שנגענו שאני רוצה שנתייחס. אחד, זה החטופים והקלף שזה נותן לחמאס, אני מרגיש שזה, בשביל להבין את זה יותר לעומק ואת מה שאתה אומר, אני אשמח שכן נחזור לכוונות שאתה חושב שעומדות מאחורי מה שהם עשו בכלל. האם יש פה איזושהי, באמת, קראת על איזה מלחמת התשה, האם פשוט זה המקרה, או שיש פה כן חשיבה, זה אחד, ובית זה באמת, האם הבנתי אותך נכון? אתה אומר שאין, ההכשרה היא פשוט לא טובה, ואין מי שיחליף את המנהיגים, וזה בכל הפלגים, וכאילו, זה מייאש לשמוע. זה יותר גרוע. קח למשל את ממשלת ישראל. בממשלת ישראל, קודם כל, כל החרדים, כולל שס, שלא שרתו אף פעם בצבא, לא עברו לא קורס מקים, לא קורס צינים ולא פום. החברה האלה, חלק יותר אינטליגנטים, אני מניח שרובם אינטליגנטים, בכלל, מי שמגיע להיות בממשלה, הוא בדרך כלל אינטליגנט, כי צריך להיווקט, צריך להילחם, צריך לעשות כל מיני קומבינות וכיוצא באלה. השאלה היא באיזה צורה הוא אינטליגנט. אבל לא בתחום הצבאי ולא בתחום הביטחוני. אולי בתחום הביטחוני האישי של המעמד האישי, אבל לא בתחום הביטחוני של הסיכון שיהרגו אותך או דברים כאלה. עכשיו, עכשיו, כך אבל את החילונים, לא הדתיים, החילונים. איזה הכשרה יש להם? איזה ניסיון יש להם שהם יכולים לקבל החלטות טובות בעניינים אסטרטגיים? הרי הממשלה היא זאת שצריכה להחליט, למשל, מי יהיה רמטכ"ל?
איזה כישורים יש להם להחליט מי טוב ומי לא טוב? אני אומר יותר מזה. אני רגע רוצה לסיים את הפגישה עם נתניהו. אמרנו לנתניהו, צריך לשנות את הכל, וצריך להקים במדינת ישראל, כמו שאפשר לקרוא לזה, רשות נוספת. יש הרשות השופטת, יש הרשות המבצעת, ויש הרשות המחוקקת. לפחות עוד רשות אחת, הרשות האסטרטגית. והרשות האסטרטגית שלא תהיה תלויה, לא בראש הממשלה ולא בצבא, היא כל הזמן תעסוק בשאלה מי מאיים עלינו, מה אנחנו צריכים לעשות, איך צריך לפעול, איך להכשיר את אנשי הצבא, לא ברמה הנמוכה, ברמה הבינונית והגבוהה וכיוצא באלה. וברור שאם אתה מדבר על רשות אסטרטגית, זה צריכים להיות האנשים הכי מבריקים במדינה. בכל התחומים, לא בתחום אחד, אפילו רב אחד, כן? דת זה דבר חשוב ליהודים, גם למוסלמים. אז אתה אני שמעתי... דיברנו על זה עם ביבי. כן. התווכח. ובסוף אמר, אתם צודקים? אבל אני לא אעשה את זה, כשראש ממשלה. אמרנו, למה אתה ראש ממשלה? כי לא ייתנו לי. אז אמרנו, לא, אבל בתור שר אוצר, אתה כן עשית דברים בניגוד לציבור. אז הוא אמר, כי היה לי גיבוי של אריק שרון ראש הממשלה. כשאני אהיה ראש ממשלה, לא יהיה לי גיבוי. ואני הייתי אומר, שאם אדם מועמד לראש ממשלה, משיב בצורה כזאת, הוא לא ראוי להיות ראש ממשלה מראש. אלא רוב הציבור לא ידע מזה, ואם דיברתי וסיפרתי, מי התעניין? בטח חשבו, אורי מילשטיין רוצה להשמיץ, או דברים כאלה, או יש לו מקצוע, המקצוע שלו, שלי, זאת אומרת, זה פרובוקציות והשמצות, אז את מי מעניין? ראש ממשלה, רמטכ"ל וכאלה, אבל אם העובדה שאני מספר היא נכונה, ואפשר לבדוק אותה, אפשר לתת אפילו את לוח הזמנים המדויק, אצלי הכל רשום, אפילו תאריכים, אז אפשר לבדוק את המקום שהיה, וכאמור היו שם עוד אנשים, אני הבאתי איתי עוד 7-8 אנשים, וישבנו שם, אז אם זה נכון, לא צריך יותר מזה, לא צריך יותר מזה. באיזה הקשרת לא צריך יותר מזה? שהאיש הזה, שאמרו לו, נתניהו אני מתכוון, שהצבא כמו שהוא ב-2006, במלחמת לבנון השנייה, נכשל טוטלית, וב-2007 אמרו לו, מוכרחים לתקן את העניין, ולתקן את העניין ברמה הבינונית והגבוהה, שהיא זאת אחר כך שמחליטה. תראה, הבעיה העיקרית בכל מקום, וגם בצבא, זה הכשרה. אתה צריך להכשיר את האנשים. אז אתה מכשיר את הממקפים, את הממים, את הקצינים, את הממפאים, את המגדים ואת הרמטכ"ל. והכשרה צריכה להיות בלי חוכמות בכלל. ומי שצריך מכשיר, הוא צריך להיות מומחה שבמומחה. למשל, נגיד, אני כדוגמה, דוקטור. אז אני למדתי, נניח, בתואר שני או בתואר שלישי, אצל פרופסורים ש-40-50 שנה עוסקים בנושא. מי מדריך בכלל בבד אחד? אחד שקודם גמר את הקורס. למה הדבר דומה? שאני באוניברסיטה אקבל הרצאות מאחד שקיבל BA שנה קודם, כן. או MA שנה קודם, אפילו דוקטור שנה קודם לא מלמד. אז כל זה בא להראות לנו למעשה שאין הכשרה, וזה אומר שכרגע אין אף אחד מוכשר. אין הכשרה. תראה, יש אנשים, אין, תראה, קודם כל יש דבר שנקרא לימוד אוטודידקטי. זאת אומרת, אתה לא לומד באוניברסיטה, אתה לומד לבד. יש אנשים שמתעניינים מאוד בצבא ומלחמה, חלק מהם גם אנשי צבא, והם בהחלט מתעניינים, קוראים, חושבים, מתווכחים. כן. למשל, לפי אפלטון, הצורה שבה אתה בכלל יכול להגיע לאיזה הבנה יותר גבוהה, זה דיאלוג, זאת אומרת, מדברים, סיור מוחות. בצבא אין דבר כזה סיור מוחות. בכלל בארגון בירוקרטי לא יכול להיות סיור מוחות. למה? כי מי שעומד בראש אתה לא יכול לנטרל אותו. אז אתה יכול אבל מתחת אליו. לא שווה הרבה. כי האיש העיקרי שהוא משפיע על המערכת זה שעומד בראש. אז נניח שיש מהנדסים טובים, רופאים טובים, אבל מי שעומד בראש... אפס מאופס, הוא אדם רע וכולי, חושב רק על עצמו. אז אתה לוקח את זה אבל לרמטכ"ל או לביבי? אני לוקח את זה למי שעומד בראש. עכשיו ברור הוא
ביבי או ראש ממשלה, זה לא רק ביבי, זה בן גוריון וגם מי שבאמצע. להם, הם עומדים בראש המערכת הביטחונית. אז זאת אומרת, לפחות ביבי ושר הביטחון צריכים לפקח. אבל בשביל לפקח אתה צריך להבין את העניין. אתה לא יכול שאיזה אדם במשטרה או בשבק יחקור מישהו, איזה מחבל, בלי שהוא הבין את הטרור, בלי שהוא הבין מה קורה. שזה דברים כמובן יחסית פשוטים. כן. עכשיו, מה שנוגע לרמטכ"ל, תלוי מה, במדינת ישראל אפשר להגיד היא נכבשה, היה מהפכה צבאית. וישראל היום היא מדינה של צבא, הצבא שולט בה. והצבא הוא זה שמחליט, הוא מחליט איזה תפקיד, מה הוא יעשה, אם הוא יעשה כך הוא יעשה, זה מה שהם בשבעה לחודש. כן. לא נתניהו החליט אם נגיד ישלחו לשם כוחות או לא, נגיד חיל אוויר, חיל אוויר לא תפקד. אתה שואל, למה חיל אוויר לא תפקד? עכשיו, לא בגלל שביבי אמר להם אל תתפקדו, אלא מישהו בתוך הצבא הורה להם. יש כאלה שהיו יכולים לטעון שביבי גרם לקרע בעם, שגרם למרד בצבא, שגרם לחוסר כוח ודפקוד. תראה, הרי זה מובן מאליו. ברור הוא שאלה שמתנגדים לראש המערכת, לא רק בישראל, אז הם מוצבנים. אז אם הם מוצבנים, הם צריכים לפגוע, הם צריכים לפגוד, הם צריכים לקבל את הדין. אנחנו דמוקרטיה. היו בחירות, בבחירות האלה ביבי השיג רוב, הוא ראש ממשלה, מקבלים אותו. כן. אין בעיה. אז אני, בוא נעזוב את ביבי דווקא, כי זה באמת, אני מסכים איתך, בהקשר של הרמטכ"ל, מה שם, תתאר לי יותר את החוסר תפקוד. תראה, החוסר התפקוד של הרמטכ"ל ושל הרמטכ"לים הקודמים... מאז שנות ה-70. כולל גנץ, אני לא יודע אם שנות ה-70. תראה, קודם כל הייתה מלחמת יום הכיפורים, שזה גרם לזעזוע נוראי. ואז הגדילו את הצבא פי שניים, והלכו למלחמת לבנון הראשונה בכוחות ענקיים, ואפשר להגיד במידה רבה נלחמו זה נגד זה, והפריעו זה לזה ולא השיגו את המטרות. אפשר להגיד, מרוב המונים, מרוב אוגדות של צהל שנכנסו ללבנון, בעצם לא הצליחו להשיג את המשימות. כבר ביום הכיפורים, בסוף יום הכיפורים, היה מחט אחד, שלימים היה רמטכ"ל, דן שומרון, רמטכ"ל, הוא איש צנחנים, אני גם הכרתי אותו, אני הייתי ההיסטוריון של הצנחנים. אז בין היתר, דן שומרון, אחרי יום הכיפורים, אמר, צריך צבא קטן וחכם. טוב. צבא קטן וחכם, אפשר להגיד, דן שומרון לא היה לו, אבל מי שיותר הוביל את הצבא הקטן והחכם, היה אהוד ברק, אבל גם כן עדיין לא כל כך. זאת אומרת, היה שלב שבו באו והחליטו ככה, מצרים לא תתקיף אותנו, סוריה אין סוריה, לא קיימת סוריה, לבנון לא תתקיף אותנו, מה שנוגע לאיראן, איראן אם היא תעשה משהו ישיר, אז ארצות הברית תמנע את זה, וגם אנחנו יכולים להסתדר איתם. סך הכל הצבא ממש, כמו שראינו את הצבא האיראני, נגיד במלחמה עם עיראק, זה לא איזה צבא, מי יודע מה. כך שבאו ואמרו, מלחמות כבר מול צבאות לא תהיינה. מה יהיה? יהיה טרור. סייבר וטרור. יהיה טרור, בארגונים, כן. יהיה טרור. אנחנו צריכים עכשיו להשתמש בטכנולוגיה. עכשיו שמה, מאז שגורש האדם מגן עדן, וגן עדן בעיניי זה משל, פרי עץ הדעת זה דעת הטכנולוגיה. זאת אומרת, אתה התחלת לפתח טכנולוגיה, שהטכנולוגיה הראשונה היא יצור מזון. עד אז היית בגן עדן, אלוהים ארגן לך את הכל, אכלת, שתית, מלחמות לא היו שם. אתה החלטת לייצר מזון לבד, התחילו מלחמות. למה? כי היית אוגר מזון, ואחרים היו צריכים לעבוד אצלך, ואחרים היו צריכים לגנוב ממך, ואז התחיל מלחמה, ואיך אנחנו יודעים את זה? כי פרק ד' יש המלחמה בין רועי הצאן לבין יושבי הקבע, זה קין והבל. זאת אומרת, בכלל ספר התנ״ך במציאות שלנו מתחיל במלחמה. והעם היהודי, בייחוד החרדים, מתעסקים, אני לא יודע במה. שמה, הרמב״ם, ממשה עד משה לא קם כמשה. הרמב״ם כתב איגרת ליהודי ישראל,
מונטפיה בצרפת, והוא כתב בין היתר את המשפט הבא, בית המקדש חרב, כי בני אותו הדור לא למדו צבא וכיבוש ארצות. זה כבר הרמב״ם לפני 1,000 שנה, ובית המקדש חרב לפני 2,000 שנה. זאת אומרת, המלחמה היא נמצאת בפנים, בפנים. את התחוס התפקוד של רמטכ"לים, מי צחי הלוי אחורה. כן, אז מה הם אמרו? הם אמרו, לא תהיינה מלחמות. למה שלא תהיינה מלחמות? יכול להיות שלא תהיינה מלחמות. אגב, יכול להיות שלא תהיינה מלחמות, אבל הן אפשריות. ואתה צריך להתכונן למה שאפשרי. למה? כי אתה צריך להיות מספיק צנוע כדי לומר, אני לא יודע מה יהיה. ואל תהיה לי נביא, בייחוד שרוב הנביאים ניבו מה יהיה בעוד 2,000 שנה, לא מה יהיה עכשיו. וצדקו, חלק צדקו. יש כאלה גם שלא צדקו, וגם זה הכל פרשנות. אסור לך לומר מה יהיה. אתה צריך לומר מה יכול להיות, ומתוך מה שיכול להיות, קודם כל, בעתיד יכולים להתפתח דברים חדשים שאתה לא מבין שגם הם יכולים להיות, אבל נניח רגע נעזוב את העתיד הרחוק. אני צריך לדעת מה קורה היום, ומה שקורה היום, יש לי, נגיד, 200,000 בצפון, החיזבאללה, אני לא יודע כמה הם, נניח שהם 200,000, 30,000 או יותר מזה, החמאס. עכשיו אני צריך לחשוב מה הם יכולים לעשות, ואתה צריך לחשוב על כל האפשרויות, וכל האפשרויות, ואז אתה אומר, אפילו אם תהיה אפשרות רחוקה, כמו האפשרות שהייתה, אני, קודם כל אני הייתי אומר ככה, כן, גם לא אם רחוקה. אנשים הם טמבלים גמורים, והם כל הזמן אומרים, הן, הן, זה חסר, אפשר, חסר משמעות. אם באמת יש דיאלוג של אנשים שמבינים צבא או מלחמה, שמכירים את ההיסטוריה הצבאית, שמע, במדינת ישראל היום בבתי הספר כמעט לא לומדים היסטוריה, בוודאי שלא היסטוריה צבאית, אין דבר יותר חשוב בענייני ניהול מדינה מהיסטוריה צבאית, כי ההיסטוריה הצבאית לגבי הצבא והמלחמה, היא מלמדת אותך מהם האפשרויות השונות. עכשיו אתה יכול להגיד, אבל מאז השתנה המון. קודם כל, דברים יסודיים, יסודיים לא השתנו. הפתעות לא השתנו. הנה עובדה שגדעון הנביא, עם 300 חבר'ה או כמה שהיו לו, עשה רעש רעש בקדים, המדיינים ברחו, כל צבא מדיין ברח, והוא רדף אחריהם והרג את כולם. אם היית בגיל צעיר לומד את זה, זה היה נכנס לך לראש. נכנס לך לראש שהרבה פעמים קבוצה קטנה יכולה להפתיע את הקבוצה הגדולה והמקצועית. המדיינים נגיד היו צבא מקצועי. מה גדעון היה? לקחו אותו מעם הצון, עשו אותו לשופט. אם היית לומד את זה בכיתה ג' ד' ה', חושב על זה, היה נכנס לך לתודעה שלך, למוח שלך, ותודעה זה אנרגיה, זה כבר אמרו נינסבור ואחרים, אז האנרגיה הזאת הייתה נשארת אצלך לפחות עד שנעשית הסנילי. אני בן 84 עדיין יש לי את זה, אבל אני יודע אנשים שאין להם, אבל בני 80-90 לא מנהלים לא מדינה ולא צבא, אבל הבני 50-40-60 בגיל צעיר, מה שהם לא למדו בגיל צעיר, לא ילמדו בכלל. אז חוץ מאלה, חוץ מהנושא שהם התמחו בו, בסדר, התמחו, אבל אצלנו לא מתמחים בעניינים האלה. הדבר העיקרי בכלל שצריך לשנות, זה את התרבות שלנו, מתרבות אינדיבידואליסטית של נהנתנות וצרכנות, לתרבות מלחמתית. ותרבות מלחמתית, שהמטרה של הקולקטיב, למענה אתה מוכן להסתכן, אתה לא הולך להתאבד, זה אצל השהידים מתאבדים, כן. או גם אצל היפנים, לא רק אצל המוסלמים, אצלנו אתה לא צריך להתאבד. אתה אומר, טוב למות בעד ארצנו. אתה צריך להסתכן, אני יודע, בכוון, אתה צריך להסתכן, אם כבר למות, אז בעד ארצנו. הבנתי. עכשיו, אתה צריך להיות מוכן להסתכן, ואז אל תיילל אם העבירו אותך לבתי מלון באילת, אל תיילל, תגיד תודה, בתקופת השואה, ליהודים היה יותר גרוע, משקודם,
שכל אלה היום במדינה הזאת שהם יללים, לא מתחשבים בנו, לא רוצים אותנו, מוכחים יותר, צריכים לשלם לנו, נהרס לי הבית. בסדר, תהיה מבסוט שאתה חי, וילדיך חיים. זה לא מעט כל כך, ויכול להיות שבעתיד גם רבים לא יחיו. זאת אומרת, בין היתר צריך תרבות אחרת. תרבות אחרת זאת אומרת שיהיו מחזות אחרים, שיהיו ספרים אחרים, שיהיה טלוויזיה אחרת, ולא טלוויזיה שכל הזמן מביאים כל מיני, הרי מי בעצם היום בכל ערוצי הטלוויזיה מפרש? אנשי צבא לשעבר, אנשי מודיעין לשעבר, אנשי מוסד לשעבר. אתה יודע, אלה היו האנשים שהם בין היתר הביאו עלינו את כל האסונות האלה. אבל מה שאתה אומר עכשיו ייצור אולי רמטכ"ל חדש בעוד 50, 60, 70 שנה. קודם כל צריך להתחיל. קודם כל צריך להתחיל. ברגע שאתה מתחיל, העסק מתחיל לנוע. זאת אומרת, זה כבר משתפר. קודם כל צריך להתחיל. ואז בין היתר הרמטכ"ל וראש הממשלה ידעו שיש מישהו שמפקח, שיש, לא מי שהם, זה לא מי שהוא, זה תמיד קבוצה, ויש מישהו שעוקב, ויש גם שמשלמים את המחיר. למשל, אם אתה לוקח, שאלת אותי ממתי זה התחיל בצהל, אז בעצם אפשר להגיד, נגיד דוגמה, גנץ ואיזנקוט, שהם היו מקבלים החלטות, אבל הם אלה שצמצמו את צהל. עכשיו, צמצמו את צהל בין יתר כי לא תהיינה מלחמות, ואם החמאס והחיזבאללה, הצבא הגדול שלנו, שהוא אחד הצבאות הטובים בעולם, כפי שהם מאמינים, ויכול להיות שזה במובן מסוים אפילו נכון. זה לא, אם אתה לוקח למשל את הצבא הרוסי ואת ביצועיו, אתה לא יוצא מהכלים. ממש. אם אתה לוקח את הצבא האמריקאי באפגניסטן או בווייטנאם או בעיראק, גם אתה לא יוצא מהכלים. זאת אומרת, יכול להיות אפילו שהצבא שלנו הוא בין הטובים, וזה אפילו קל וחומר, כי מה זה מלמד אותך? שהבעיה היא לא שלנו רק, ואנחנו יכולים לפתור אותה. הבעיה היא יסודית של תרבות האדם, שהבני אדם, לפחות בתקופה שלנו, שהיא תקופה ליברלית, אני לא רוצה לחזור עוד פעם על המילים, היא שבני אדם לא מתעניינים בזה, ובשעתו האליטות, למשל, אם תיקח דוגמה, את צרפת במאה ה-16, במאה ה-17, במאה ה-18. מי אלה שפיקדו על הצבא? בני האצילים, זאת אומרת האליטות. אם תיקח למשל את האצילים, ותראה למשל, אפילו נלך אחורה, את אלכסנדר מוקדון, שנחשב לאחד מגדולי אנשי הצבא הגדולים ביותר, היה לו מורה. מי היה לו מורה? קודם כל אבא שלו, שהוא גם היה מלך מוקדון, והוא גם ניהל מלחמות וניהל אותם טוב. אבל האבא הבין שצריך לפתח את הקוגניציה של הבן, לא רק שיעמיד, והביא את אריסטו, תחשוב, המורה הכי טוב שיכול להיות, אין יותר טוב בהיסטוריה. את אריסטו הביא שיהיה מורה של אלכסנדר. שם נשאלת השאלה מדוע, מה אריסטו ידע מלחמה, ידע צבא? לא, הוא פיתח לו את החשיבה, הוא פיתח לו את היכולת לראות דברים, לנתח דברים וכיוצא באלה. אריסטו הרי אבי המדע המודרני בכלל. אז רגע, אתה, על בנוגע לצחי, אני הייתי שמח אם היינו נכנסים קצת יותר לדקויות של חוסר תפקוד, אבל אני שמעתי אותך הרבה מדבר על יצחק בריק, ושאתה היית רוצה לראות אותו יושב בתפקיד של הרמטכ"ל. האם אני טועה, או שכאילו, האם הוא מוכשר לדעתך? תראה, קודם כל יצחק בריק הוכיח את עצמו. הוא מדבר 5 שנים בערך מה שיקרה, וזה קרה. קרה מה שהוא דיבר, זאת אומרת, בריק הוכיח את עצמו. הוא הוכיח 2 דברים. הוא הוכיח אומץ לב, כי בדרך כלל אנשי צבא לא מבקרים את הצבא, ובכירים לא מבקרים, כי קוראים לזה לירוק לבאר שממנו שתית. בא לפני 5 שנים יצחק בריק, אחרי שהוא הפסיק להיות נציב תלונות החיילים, והוא התחיל לבקר את הצבא. זה אומץ לב, דבר ראשון. דבר שני, בריק הוא בעל השכלה אקדמית רחבה מאוד בכמה תחומים. ג'
הוא פיקד על גייס, לא על אוגדה, על גייס הוא פיקד. הוא פיקד גם על, על, ה, על ההכשרה בצהל, הוא פיקד. אמנם היה לי פעם, אני עושה אחת לחודש סדנה, מחר תהיה לי סדנה בלוד, על נושא של למה חיל האוויר לא תפקד. היה לי פעם סדנה עם בריק, אז אני שאלתי את בריק, תגיד, אם אתה פיקדת על המכללות של צהל, למה לא הזמנת אותי? הסמיק, ואמר נכון, זאת אומרת, אפשר להגיד, במרכאות ביקש סליחה, לא, הוא לא ביקש סליחה, אלא הוא נכון, כאילו, היה לו קשה, נגיד, יותר מדי, אבל נכון. עכשיו, אני, הרי אין אדם מושלם, בריק לא מושלם, גם אתה לא, וגם אני לא. בריק הוא חזה את מה שיהיה. הוא בעצמו קצין בכיר, הוא בעצמו בעל איתור, אני חושב, העוז, ממלחמת יום הכיפורים, הוא גם אמיץ, הוא גם משתתף בזה. עכשיו, אני חושב שהיום בריק, כמי שעוסק וחושב ומדבר ודיאלוגים וכותב מאמרים בנושא הצבאי, ביטחוני, יותר מכל אחד אחר במדינת ישראל. למשל, הוא חושב על הדברים יותר מאשר הרמטכ"ל, כי הרמטכ"ל הולך לפה, הולך לשם, צריך לנהל עניינים. אני חושב שהיום בריק, הוא המתאים ביותר. אותו דבר יכול להיות שהוא גם מתאים ביותר להיות ראש ממשלה. אבל ראש ממשלה כנראה לא יהיה, כי אין לו ניסיון פוליטי, ובשביל אדם בלי ניסיון פוליטי להיות ראש ממשלה, ראינו את יגאל ידין, שהוא היה סגן ראש ממשלה, היה רמטכ"ל הרי, ופרופסור, וגם היה אדם... בני גנץ גם ראינו. מאוד אינטליגנטי. בני גנץ כרמטכ"ל לא היה מוצלח. כן, וגם כראש, כאילו, בהתמודדות שלו לראשות הממשלה, זה לא היה קמפיין הכי טוב. כן, בסדר, אבל היום הוא, יש לו סיכוי טוב, אם יהיו בחירות בתקופה הקרובה, יש לו סיכוי להיות כן. ראש הממשלה הבא. צבר ניסיון גם. לא, קודם כל לא, הסקרים מראים שהמפלגה שלו זוכה בהכי הרבה קולות, כן. ויחד עם עוד כמה מפלגות יכול להקים קואליציה, נגיד מרכזית שמאלית. אבל לא, אבל יצחק בריק הוא לרמטכ"ל, לראשות הממשלה הוא לא רלוונטי כרגע. הוא לא רלוונטי, ולפי... כמו שאני מבין, הוא גם, במציאות הקיימת, הוא גם לא רלוונטי להיות רמטכ"ל. וואלה. אבל, יכולה להיות סוג של הפיכה. הפיכה לא עם מלחמה, אלא הפיכה, נקרא לזה, תרבותית. יש כל מיני מגמות בקרב אנשי מילואים שאכפת להם, שהם בעצמם מנהלים פה ומנהלים שם ויזמים, להקים איזה מערכת פוליטית שתהפוך את כל מה שבישראל על פיה. זאת אומרת, תפטר את כל המטה הכללי אולי מעבר לזה, תזרוק את כל ראשי המפלגות וכולי, והיא תעשה מהפכה בישראל. יש קבוצות שמתארגנות לזה, ואפילו פנו אליי, גם אליי פנו, ואני עוזר לכולם. גם אמרו לי, בוא, תקים משהו, וזה אמרתי, בגיל 84, אני לא אקים שום תנועה. אבל אני יודע, אבל יש לי מגע עם כל מיני קבוצות כאלה, וגם לבריק יש מגע כזה. בהחלט יכול להיות שבאיזשהו שלב, אולי באיזושהי התמוטטות שתהיה, יכול להיות שתהיה התמוטטות, למשל, אחת ההתמוטטויות יכולה להיות, שבית המשפט יכניס לבית סוהר את נתניהו, אמנם אומרים זה ייקח עוד שנים, אולי כן, אולי לא, אולי בית המשפט יחליט לזרז את הדברים, יכול להיות, אי אפשר לדעת, יש אפשרות שהוא ייכנס לבית סוהר, יש אפשרות שהוא יהיה חולה מאוד, הוא מדי פעם הרי נכנס לבית חולים, יש אפשרות שהוא ילך לעולמו אפילו מתאונת דרכים, אני לא רוצה להגיד, כן, להגיד אני לא רוצה להגיד, אבל אני כן אגיד, יש אפשרות שגם מישהו יהרוג אותו, כן. הכל יכול להיות, הרי אם אני אומר שאני לא אגיד, אז זה כאילו אני חוזר על מה שהם. לא, רק מה שכן צריך להגיד, זה שאתה לא מעודד שום דבר. לא, לא אני אפילו כן. מחבב את ביבי, כן. בסך הכל אני מחבב אותו, כי אני מחבב אנשים אינטליגנטים, אבל זה שהוא אינטליגנט, זה לא אומר שאדם שמבין משהו, הוא גם עושה, ك
כי אחד המאפיינים שלו שהוא משתדל, אם אפשר לומר, לא להסתכן מדי, ועובדה שזה עבד, עובדה שזה עבד, בלי שהוא יסתכן. כן. קח את בגין, מה בגין הסתכן במשהו, ועובדה, וזה בסך הכל עבד. בגין היה ראש האופוזיציה, אני יודע, מאז הקמת המדינה, ועד 77, נכשל, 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 אבל המשיך להיות, בסוף נעשה ראש ממשלה. אז גם, האם אתה חושב שיש הליך שהוא לא הפיכתי, שבו יצחק בריק יכול להיכנס לתפקיד, ואיך זה ייראה, והאם יש גם את החלק של להעניש אנחנו במצב הנוכחי את כל הפלג העליון של הצבא, האם אתה חושב שזה נחוץ בכלל? תראה, בוא אני אגיד לך מה, קודם כל, באופן כללי, קודם כל צריך לקבוע שיש את עניין האחריות. צריך לדעת שאנשים אחראים צריכים לשלם. לא רק אחראים, אבל בסדר, שמענו, נתקן. בית, אותם אנשים שהם אחראים, אבל הם נגיד אחראי, אבל לא הוא זה שעשה, אבל אותם אנשים שהם גם עשו, טעויות גדולות, צריך לסלק אותם, וחלק מהם לבית סוהר, וחלק מהם הביתה, וחלק מהם לבטל את הפנסיה. זאת אומרת, אנשים צריכים לשלם על טעויות. איך בפועל עושים את זה, ומתי? תראה, היום אין סיכוי שיעשו את זה. זה מה שאמר ביבי לי, כי החבר'ה האלה הם מקבלי ההחלטות. הם יושבים בכל מקום. הם, תראה, אני למשל נזרקתי מכל האוניברסיטאות שבהם, לימדתי כמרצה זוטר. בין היתר למה נזרקתי? כי בין ראשי האוניברסיטאות היו אלופים, בין הנשיאים היו אלופים, תתי אלופים, בין הפרופסורים היו אלופים, והיה לחץ. זאת אומרת, היום ממש לקבוע שאתה צריך להיות אחראי על כל מה שתחת אחרי, ניהולך. ואם אתה עושה טעות גדולה מאוד, רשלנות נניח, נגיד ראש אמן של היום, ראש אמן של היום, אני לא רוצה לקבוע, צריך כמובן לחקור ולבדוק, אבל ראש אמן של היום עושה רושם, הייתה פה איזה רשלנות, לא לדבר על החבר'ה האלה מ-8200, שעוד האשימו את התצפיתניות, כן. שאם הם ימשיכו להטריע, עוד יהיה משפט. אותם אנשים צריכים לשלם מחיר, צריכים לשלם מחיר. איך בפועל? אני חושש שזה לא עומד לקרות. לא, ודאי שזה לא יקרה, אבל זאת צריכה להיות התרבות. התרבות צריכה להיות... ודאי שזה לא יקרה? קודם כל, נכון להיום לא. אם תהיה סוג של הפיכה, ואנשי, אבל הפיכה שקטה, לא הפיכה אלימה, ואנשי, חלק מאנשי המילואים, כמו שיש הרי בתקופה ההיא של הביביסט של הקפלניסטים, היה גם קבוצה של אנשי צבא, איך הם נקראו? כן. אחי, משהו עם אח. אחים לנשק. אחים לנשק, כן. אז נגיד שזה יהיה עכשיו אחים לוחמים. תהיה אחים לוחמים, איך הם יקראו לעצמם, לא חשוב. והם אלה שיצברו עוצמה. ופוטנציאלית יש אפשרות כזאת. אנשים במדינה הזאת, מראשי הצבא ומראשי המדינה, לא מרוצים. קודם כל לא מרוצים. עכשיו... אם תקום קבוצה כזאת, ולקבוצה הזאת יהיה מנהיג, ויהיה להם גם כסף, והם יעשו יחסי ציבור טובים, שזה תמיד עולה כסף, אין חוכמות פה, וגם טלוויזיה, וגם שלטים, וגם כנסים, וגם הכל. ויהיה מישהו, אני בשיחה עם, שהייתה לי אתמול עם בריק, בין היתר, אם שמעת את כולה, אמרתי, צריך להיות בן גוריון חדש. זאת אומרת, צריך להיות מישהו בקנה המידה של בן גוריון. עכשיו, קנה מידה יכול להיות בכיוון אחר, אתה יכול להגיד כמו ז'בוטינסקי. נראה לי אתה מדבר על מצפון, שיש בו, יש לו מצפון חזק ואחראי. תראה, עניין המצפון, אנשים יותר מדי מקדישים תשומת לב, לפי דעתי, לעניינים של ערכים מוסריים התנהגותיים. לא, אני מתכוון על כאילו בהשוואה לצורך העניין צ'מברליין אחרי הטעות במלחמת העולם השנייה, הוא התפטר כי הוא הבין את סדר גודל הבעיה. פה יש לנו מקרה, או לדוגמת גולדה ביום הכיפורים, פה יש מקרה של אנשים שאולי אין להם מספיק מצפון בשביל להגיד, את, כמו שאתה אמרת בהתחלה, טעיתי, אני לא יודע מה לא, אני אעשה. תראה, קודם כל, הדוגמה הטובה ביותר זה יפן, שם פשוט מתאבדים. ומה שקרה בשבעה לחודש, בהחלט, בדגם היפני כן. היו כמה מתאבדים. חרקירי, כן. חזים חרקירי, כן. ואני לא הייתי יושב שבעה עליהם אם היו מתאבדים. בכל מקרה,
למרות שהחיים, אתה יודע, קדושים, קדושת החיים, תראה זה גם מילים הכל, המילה קדושה היא בסך הכל מילה. אבל כן, אבל, כן, אבל יש אנשים שביניהם יש משהו, מה זה קדושה? חשוב מאוד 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 מאוד. בסדר, הנושא הזה שאנשים ש... תראה, למשל לגבי אייכמן, אז היו כאלה, מרטין בובר למשל, הפילוסוף, שפעל כדי שלא יוציאו אותו להורג, כי חיי אדם קדושים אפילו של אחד כמו אייכמן. עובדה שבסופו של דבר הוצאנו אותו להורג, כי הוא אחראי לטבח שהיה אז בשואה. והיום למשל באים ואומרים, עד שלא נהרוג את כל ראשי החמאס, וקודם כל סינואר. מה זאת אומרת, תהרגו? נניח שסינואר יצא עם ידיים למטה, אז מה, תראו בו? הרי זה בניגוד לערכים. בערכים אתה, הרי אלאור עזריה ישב בכלא על זה שהוא הרג איזה פצוע. אבל אם אדם יוצא עם ידיים למעלה, אתה לא יכול להרוג אותו, זה אמנת ג'נבה. זה לא הדרך להבדיל ולהיות כאילו הצבא, אין לך חשיבות בעיניך ללהיות הצבא הכי מוסרי וכל זה? תראה, העניין הזה, אני ראיינתי איזה היסטוריון אחד, ישראלי, שיושב באוסטרליה. יושב באוסטרליה, למה לא? והוא טען שבגלל שאנחנו חושבים שאנחנו הצבא הכי מוסרי בעולם, קרה לנו מה שקרה לנו. למה? מרוב שחשבנו על מוסריות, ומרוב שאמרנו שאסור לראות בערבים, נגיד שמגיעים לגדר או על יד הגדר, או 100 מטר מהגדר וכו', ומרוב שלא יאשימו אותנו וכו', הם ניצלו את זה, ואז הם לא תפקדו, וכשבסופו של דבר יכלו לתפקד, הם היו כבר מחותרים. אז אתה אומר, אבל בנוגע לממשלה, להנהגה הנוכחית... הצבא צריך להיות, קודם כל, לתפקד בתחום הצבאי באופן יעיל. עכשיו, בצבא יש משמעת. לא כל אחד עושה מה שהוא רוצה. זה העניין עם אלאור עזריה. מי שמוסרי, זה צריך להיות ראש הממשלה והרמטכ"ל. הם צריכים להחליט מה מוסרי ומה לא מוסרי. אני יכול להגיד לך, כאדם... שהיה גם בששת הימים, גם ביום הכיפורים, בשדה הקרב ממש, עשו דברים לא מוסריים, אבל כיוון שזה לא יצא החוצה, אני ראיתי במו עיניי, על יד קנטרה, על יד תעלת סואץ, שקבוצה של צנחנים לקחו איזה שבוי ערבי, והפשיטו אותו, ולקחו סכין קומנדו, ואני יודע, חתכו אותו, לא חתכו, ניסו לחתוך, בסופו של דבר בא הרופא של החטיבה, ושחרר אותו. אני אומר, ראיתי דברים כאלה. אתה יכול לשאול את השאלה, ולמה אתה לא שחררת? כן. הסיבה היא שאני חוקר, אני חוקר, תאר לעצמך שאני חוקר עכברים, ועכברים רבים אחד עם השני, אני אפריד ביניהם. כן, החוק הרשמי. להפך, זה עניין אותי התופעה הזאת. כן, החוק הרשמי בנשיונל ג'וגרפיק, הוא לא לגעת לאנשים שנמצאים שם ומצלמים. כן, אם אתה חוקר, אז אתה חוקר, אין חוכמות, אתה צריך לא להיות אמוציונלי. כן, אבל זה קשה, כשאתה מדבר ככה, בני אדם, אני בטוח שלחלק מהמאזינים כמו לי, זה קצת קשה לשמוע, כאילו. קשה, אתה יודע מה, שפינוזה, יהודי שהחרימו אותו, בסוף הספר הכי חשוב שלו, אתיקה, יש משפט, היפה קשה. היפה קשה. קשה לחיות בלי אמוציות. ואני אפשר להגיד חי בלי אמוציות. זה אולי נכות מסוימת, אולי נכות, אבל הנכות הזאת יש לה גם יתרונות. תבין, יש יתרונות בצד אחד ונכות בצד אחר. תראה, אני מאוד הייתי שמח לראיין את סינואר, כדוגמה. הוא צריך לחיות. טוב, זה לא נורא כל כך. אבל בוא נניח לרגע שהייתי אומר, אני הייתי שמח לראיין את היטלר. והיו אומרים, איך זה יכול להיות? כל אדם טוב לדעת, טוב להוציא ממנו חומר. עובדה שאחרי מלחמת העולם השנייה, הבריטים חקרו, גנרלים ומנהיגים גרמנים, בסדר, היטלר הוא המנהיג שלהם. להגיד שהוא הכי הכי רע, הוא הכי רע כי הוא היה מנהיג, אבל בתוכו היו אנשים שפיזית עשו דעוף, היטלר אישית בידיים שלו, עד כמה שידעו לי לא הרג אף אחד. היו כאלה שבידיים עשו את זה, וראינו אותם, וחקרו את זה, כי אתה לא יכול להבין את ההיטלריזם, ואת המנהיגות מהסוג הזה, אם אתה לא לומד אותו עד הסוף. מה היית שואל את סינואר? לא
לא, אני קודם כל הייתי רוצה להבין, הייתי רוצה להבין אותו, איך הוא תכנן, מה הוא חשב, למה הוא נתן הוראה למשל לאנוס ישראליות, או לחתוך להם איברים בנוחות הילדים. כן. כל הדברים, מה, למה הוא עשה את זה, מה הוביל אותו לזה. וזה דבר חשוב לדעת, כי הם לא היחידים שעושים את זה. גם אחרים, היו כל מיני מקרים שגם אחרים עשו את זה. יש את המשפט של ניטשה, הנלחם במפלצות, שיזהר שלא יהפוך למפלצת. אתה צריך להבין את המפלצות עד הסוף. אתה צריך להבין אותם. מה עם הסכנה אבל של להשחית את הנפש של עצמך? יש סכנה כזאת, יש סכנה. תשמע, קודם כל בחיים אנחנו מוקפים איומים. ואם אתה בכלל יוצא החוצה ועושה מה שעושה, עושה משהו, אתה כבר מסתכן. למשל, אני באתי אליך היום לרעיון, נסעתי במכונית שלי, יכול להיות תאונת דרכים, אני לא נהג מי יודע מה, ובני 84 אולי גם לא מרוכזים מאוד. עדיף היה לבוא עם מונית כמו שהצעת לי. בסופו של דבר משיקולים שלי, אמרתי, אני לא אקח מונית ואסע עכשיו להרצליה, ואני רוצה לנסוע להרצליה, אני אבוא לבד. אבל זה סיכון, זה סיכון שאולי באמת אני פתאום יקרה לי משהו, לקחתי את הסיכון הזה. עכשיו, כיוון שלקחתי, אני לא יכול לחנות פה, כי אין פה חנייה. חניתי מרחק של איזה 2 קילומטר מפה. אולי אני בדרך, אחרי השיחה הזאת, פתאום אתמוטט. פתאום יהיה... לא, הכל יכול להיות. אין דבר שלא יכול להיות. וההבדל ביני לבין רוב האנשים, כמי ש... פיתח את הפילוסופיה של הביטחון, תורת הביטחון הכללית, עקרון השרידות, אני לוקח בחשבון שיש עליי איומים מכל הצדדים. אתה רואה, קודם כל יש במדינת ישראל עולם תחתון, הם יורים אחד בשני, מדי פעם גם פוגעים לא באנשי העולם התחתון, יכולים גם לפגוע בי. זאת אומרת, יכול להיות שאחד השיקולים למשל, לא לגור בבת ים, כי בבת ים מדי פעם הורגים לעניינים פליליים. אבל בכל מקום יש, בכל מקום יש. כן. למשל, אני גר ברמת אפעל, לכאורה ברמת אפעל כולם מוסריים, כולם ישרים והכל. פתאום ברמת אפעל לפני 3 שבועות, התפוצצה מכונית ועלתה באש, ואז התברר שאחד מאנשי העולם התחתון גר שם. וואו. אז מה לעשות? אני מניח שהשכנים קיבלו את זה לא בשמחה גדולה. אתה אומר אין דבר כזה סכנות, הכל כאילו, אין דבר כזה להימנע מסכנות, זה הכל רנדומלי. אי אפשר להימנע מסכנות. כן. אתה צריך להבין את הסכנות הרלוונטיות. תראה, למשל, הסכנה הכי גדולה שיש, שיפול עלינו גרם שממי גדול, ויפסו החיים עלי אדמות. זה יכול להיות... אני לא אומר כל רגע, כי אלה שחוקרים את האסטרופיזיקה, יש להם את הערכות, עוד שנה, עוד 20 שנה, עוד 100 שנה, אני לא נכנס לזה. אבל יש הרבה דברים שהם עצמם אומרים, שהם לא בדקו, שהם לא יודעים, ומדי פעם פתאום בסיביר נופל משהו, פתאום באלסקה נופל משהו, ויכול גם אצלנו ליפול. כך רעידת אדמה. פעם באיזה 100 שנה יש במדינת ישראל, בארץ ישראל, רעידת אדמה רצינית שהרסה את צפת והרסה עוד מקומות. בעוד רגע, בעודנו אתה ואני יושבים פה, יכול להיות רעידת אדמה עלינו, ושנינו יחד עם אחיך נעבור לעולם אחר. הכל יכול להיות. בהחלט הכל יכול להיות. כן. אוקיי, אנחנו בגדול לקראת סיום, אני, כן יש דברים שאני עוד הייתי רוצה שניגע בהם. דבר. אז לגבי יצחק בריק, לא הבנתי עד הסוף את ה, מה אתה חושב, ש, איך הוא, למה אתה חושב שהוא הכי טוב? אני חושב שיצחק בריק, מה הוא יעשה לצבא? הוא המועמד הכי טוב היום להיות רמטכ"ל כדי להתחיל לעשות רפורמה רצויה בצה"ל. יצחק בריק, ברגע שהוא יהיה רמטכ"ל, הוא מומחה לתרבות ארגונית, הוא גם יש לו תואר, נדמה לי בטכניון או באוניברסיטה, בתואר שני בנושא של תרבות ארגונית, צריך שהארגון הזה שנקרא צה"ל, יתפקד יותר טוב. והוא דיבר על הרבה דברים, שלמשל בין היתר במלחמה הנוכחית, פתאום התברר שמשתמשים בחומר נפץ, אני יודע ממתי, מימי הבריטים או מימי הטורקים בכלל, שחסרים אמצעים שונים וכיוצא באלה, שהיום מחסני החירום ריקים, ואם לא ריקים, מה שיש שם לא עובד. כל הדברים האלה, בריק מצוין בזה. זאת אומרת, בריק בהחלט, העניין הזה שאת
האנשים בצבא יהיה עליהם בקרה, אי אפשר לתפקד, אפילו בביזנס שלך, אי אפשר לבקר, לתפקד ללא בקרה. למשל, אתה מראיין, אבל מי עורך את זה? אחד האחים שלך? אבל אתה צריך לבקר אותו. יכול להיות שאותו אח פתאום ייעלם, פתאום לא יתחשק לו, פתאום הוא יפשל, אתה צריך לבדוק. חס וחליל. אתה צריך לבדוק, זה טוב, זה לא טוב, הוא עשה ככה, הוא עשה אחרת. כל דבר צריך לבקר. בצהל אין ביקורת. למשל, ראשי צהל, אלה שעומדים בראש, לא מכירים את הדרג התחתון. בוודאי שלא מכירים את המילואים, כי המילואים עד השבעה בחודש כמעט לא עשו מילואים. ואם עשו, עשו מעט. זאת אומרת, בין היתר, הוא יכניס סדר. ולפי עניות דעתי, ולפי מה שאני מכיר אותו, ואני חושב שאני מכיר אותו, נקרא לזה, בשלוש שנים האחרונות שיש בינינו קשר, מכיר אותו מאוד, נקרא לזה ככה, אני סבור שהוא זה שאפשר להגיד, יכשיר, הוא יהיה איש, נקרא לזה, ביניים, הוא יכשיר את מפקדי הצבא הטובים ביותר, את האנשים המועמדים הטובים ביותר, הוא יכשיר אותם להיות מפקדים. צריך שיהיה מישהו שהוא ייקח, יארגן את הכל מחדש, שהציבור יאמין בו, כי תראה, הציבור היום, אין בו, אין לו אמון בראשי הצבא. אין אמון בראשי הצבא. יש אמון בחיילים, אבל מה עוזר לך החיילים? אין אמון בראשי הצבא, ככה אני מעריך. ואם כי יש לציבור אמון יותר, מה שבכנסת ובממשלה. זה גם כן מראה לך. זאת אומרת, אין אמון בכלל במדינת ישראל. ובריק, הוא יהיה בו אמון. עכשיו, הוא, יש לו מנהיגות, הוא מדבר יפה, הוא מכיר את העניינים טוב מאוד, והוא זה שיכשיר את המפקדים הבאים. אתה אומר שזה תכונות שיש לו בשונה מצחי הלוי, או שאתה אומר שצחי הלוי הוא בכלל, הוא פשוט תולדה של מערכת שלא ידעה להכשיר, נכון? תראה, באופן אישי, אני לא מכיר את צחי הלוי, אני לא מכיר אותו. את גנץ נפגשתי איתו איזה פעמיים, אבל פגישות לא אישיות, אלא בקבוצה, אמרתי לו שלום, הוא אמר לי שלום, עם אייזנקוט לא נפגשתי, אני לא מכיר את האנשים האלה אישית, אבל לפי תפקודם ולפי מצבו של צהל, הם לא מתאימים לזה, הם לא מתאימים. כמובן, לא מתאימים, לא מתאימים, אבל אחרי מה שקרה, אפשר להגיד כמו שהיה במעמד הר סיני, כל העם ראה את הקולות, גם הם ראו את הקולות, והם לא טיפשים, הם אנשים אינטליגנטים, אז אני מניח שהם מבינים, ותשמע, תראה, יום אחד, לפני 25 שנים, עשיתי סדנה עם מוישה פייגלין. לסדנה הזאת הסריטו אותה, ומי הסריט אותה? יש יהודי אחד בגלי צהל, תימנים, טלטלים, שעושה כל מיני, היה פעם סגן עורך של, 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 של העיתון הזה, של, של עיתון הארץ, איזה מין צהרון של הארץ. יש איזה, אני לא זוכר מה שמו. אוקיי. בכל אופן, הבחור הזה, בחור נמוך כזה, תימני, אבל מוכשר מאוד, הוא היה שם ועשה סרט. ואז ראיין את מוישה פייגלין לפני 25 שנים. אז הוא בין היתר, פייגלין אמר, שאל אותו, ומה יהיה כשאתה תנהיג? אז הוא היה ראש ציונות אמונית. אז הוא שאל, מה יהיה כשאתה תנהיג? שאל אותו... שאל את פייגלין, כן. את פייגלין. אז פייגלין אמר, כשאני אהיה ראש המדינה, אני אמנה את אורי מילשטיין לשר הביטחון. אז עכשיו, פייגלין עצמו, לפי דעתי, יש סיכויים שהוא יהיה ראש ממשלה. למה יש סיכויים כאלה? כי יותר ויותר האליטה הישראלית זה חובשי הכיפות הסרוגות. חובשי הכיפות הסרוגות הם גם לוחמים, הם גם לומדים את הלימודים, נקרא לזה הליבה, אבל ברמות הגבוהות, הם גם דוקטורים, הם גם פרופסורים. הוא רץ עכשיו שוב לראשות הממשלה, ראית? כן, כן, בסדר. תראה, פייגלין הוא מועמד. זה לא אומר... הוא הגדיר את עצמו כרץ לרשות הממשלה. אני מסכים איתך. אז עכשיו,
אני הריינתי את פייגלין, אני אפילו כתבתי מאמר על הנושא הזה, של, אני פרסמתי מאמר בכתב עת אינטרנטי שנקרא ג'וקופוסט, נתקלת פעם בכתב עת הזה, אני פרסמתי מאמר מות הציונות של בן גוריון, מות הציונות הבן גוריוניסטית. ומה בין היתר כתבתי? שהציונות הבן גוריוניסטית, אתה יודע, זה הקיבוצים, זה מפאי, זה לא שמאל קיצוני, אבל זה ה... נקרא לזה הסוציאליסטים שהקימו את המדינה. בשבעה באוקטובר העסק הזה נגמר. גם הסוציאליסטים פונים ימינה, כי הם לא יכולים לבוא ולומר, נגיד קיבוץ בערי, קיבוץ בערי זה עוד השומר הצעיר, זה עוד יותר שמאלני. הם לא יכולים לבוא ולומר שצריך, אפשר לעשות איתם שלום, אפשר עם החמאס לעשות שלום. אז מהבחינה הזאת, ישראל בעקבות מה שקרה בשבעה באוקטובר, זזה ימינה. אבל זזה ימינה מעוד סיבה אחת. והסיבה היא, אם אתה מסתכל על הלוחמים ועל ההרוגים, ואתה מסתכל על ההרוגים ועל הלוחמים, אלה שחיים אתה רואה הרבה כיפות, ואלה שמיתים יש הרבה מהם מכל מיני התנחלויות ומקומות כאלה. אם אני זוכר את מלחמת יום הכיפורים, המון היו מהקיבוצים. המון היו מהקיבוצים, והיום הנוער שפעם היה הנוער הטוב, המוכשר, המשכיל, לאיפה הולך? לנצל את צהל בשביל אחר כך להרוויח 30 אלף שקל בהייטק. זאת אומרת, המטרה היא 8200. החברה האלה מכיפות הסרוגות, הולכים לישיבות ההסדר, הולכים למכינות הדתיות, הולכים ליחידות הקרביות, והם לאט לאט מתקדמים. עכשיו, מדינה לוחמת, האליטה שלה היא אליטה של אנשים שלחמו. היא אליטה של אנשים שלחמו. ככה זה היה. הדור השני של בן גוריון וחבריו באו מהפלמ"ח. הדור השלישי באו מהמאה ואחד, 890 של הצנחנים. הדור הרביעי באו מסיירת מטכ"ל. בזה נגמר הסיפור. סיירת מטכ"ל, כמי שמכינה, מה שאצל נפוליון קרא, הגוורדיה, המפקדים של המוכשרים ביותר, עכשיו זה עובר, התברר, שאם היחידות המעולות אתה לא יכול לגמור את העניין, ואתה צריך את החטיבות, ואתה צריך את האוגדות, ואתה צריך את השריון, ושם אפשר להגיד, הולכים ומתבטלים הכיפות הסרוגות. ואם הכיפות הסרוגות, ובין היתר בתוך הכיפות הסרוגות, משה פייגלין הוא דמות מובילה, למה? כי הוא קצין קרבי, הוא היה קצין קרבי ביחידה, בהנדסה, באיזושהי יחידה, הוא בעל השכלה, הוא למד בישיבה, והוא איש פוליטי, הוא איש פוליטי, והוא בכלל ואדם אינטליגנטי. עכשיו, זה שהוא נגיד רוצה, הייתה לי שיחה עם בריק בשיחה אתמול, והעליתי את שמו של משה פייגלין, אז מה ענה בריק? אבל הוא לא מתאים, כי הוא רוצה להקים יישובים ברצועת עזה. כל העניין הזה של ההתיישבותיות, זאת אומרת, האידיאולוגיה ההתיישבותית, אי אפשר לדעת אם זה יהיה לטובה, לא ישפיע או יהיה לרעה. למשל, היישובים ביהודה ושומרון, נניח לרגע. נכון לרגע זה, השמאל אומר, זה מה שמונע את השלום, נניח לרגע. הימין אומר להפך. זה מה שמציל אותנו. זה מה שמציל אותנו. מה באמת יהיה, אתה לא יכול לדעת. ולמה? דוגמה היסטורית. לכן אמרתי, צריך ללמוד היסטוריה בתחום הזה. מה שבריק אבל אולי מתכוון זה על ההשפעה הבינלאומית שיש לה התיישבויות. כל הנושא הבינלאומי הוא גם לא לגמרי ברור. כי הכל בנושא הבינלאומי, אחרי הטבח כולם היו בעדינו. כן. אם היינו גומרים את החמאס, תוך 10 ימים, 20 יום, היינו אז לא הייתה שום בעיה. הבעיה היא שכדי לגמור את החמאס, אפשר להגיד, לקחנו 2 מיליון תושבים שם, והנענו אותם ממקום למקום, שבאותה הזדמנות נהרגו שם כמה עשרות אלפים, אני מניח, ילדים וכו'. שזה עשה רושם רע מאוד. זה גם כן
אפשר להגיד, ליקוי של אלה שניהלו את המלחמה. הם היו צריכים להבין שאם יהיה מצב כמו שהוא היה, אבל עובדה היא ש... אבל כנראה הם לא הבינו. הם היו צריכים לדאוג שזה לא יהיה. וכדי שזה לא יהיה, בין היתר, צריך היה לא להתחיל בצפון רצועת עזה, אלא במלקחיים מצפון ומדרום. ואז היו צריכים לרכז אותם באיזשהו מקום במרכז, על שפת הים או במקום כזה, ואז היית יכול בצורה כזאת במהירות להשתלט. אבל מה לעשות שכשאחרי השמיני לחודש, השביעי לחודש, בכלל לא תקפו? אתה יודע למה לא תקפו בכלל? כי צריך היה לאמן את הצבא לקראת התקיפה. אז לקחו את היחידות לצאלים, שזה הבסיס לאימונים של היבשה, ואימנו אותם לקראת זה, ותקפו רק אחרי שבועיים שלושה. אבל אף אחד לא נלחם נגדם. המלחמה הייתה שירו בהם מהמערבים שעשו, בסדר, אז נהרגו, אבל במלחמה כללית, בתולדות המלחמות, במלחמה שנמשכת חצי שנה, ואם אני לא טועה, נהרגו משהו בסביבות 300, מספר ההרוגים לא נורא כל כך, זה פחות או יותר מספר ההרוגים, שנהרגו בשבועיים שלושה ביום הכיפורים, כך שזה לא מספר, במלחמה נהרגים, זה חלק מהעניין, אבל ניהלו את זה לא טוב ולא הבינו, הם באו ואמרו זה יימשך שנה, זה יימשך שנים, לא יכול להימשך שנים, אתה לא יכול לטרטר 2 מיליון איש שנים, כי אז אתה תהיה מוחרם בעולם, שזה נזק יותר גדול מהנזק שהחמאס עשה לך. ואת זה הרצי ואחרים ונתניהו לא הבינו. כמעט אפשר להגיד, הם רצו להתנקם על מה שעשו להם. וזה כמובן טעות גדולה. טוב, אני כאילו, יש לי עוד מיליארד שאלות. זה לא יומן. זה בפעם הבאה. זה נעשה בפעם הבאה, כי אנחנו פה, נגמר לנו הזמן. יהיו עוד סיבות, כן. לצערנו, אנחנו, או שזה הברכה שלי ושלך, שאנחנו מצליחים לייצר מקום שבו כשקורים דברים, יש לאן ללכת. נכון. טוב, ממש תודה שהגעת, אורי. תודה שהזמנת אותי.